שלום לכם. גם מי שלא היה שם באולם בבית העם בירושלים יודע לשייך את המילים לזה שאמר אותן. במקום הזה בו אני עומד לפניכם, שופטי ישראל ניצבים ממדי 6 מיליון קטגורים. כך היועץ המשפטי לממשלה גדעון האוזנר, התובע במשפט אדולף אייכמן, פתח את נאום הפתיחה שלו במשפט שהיה לאחד מהחשובים ומהמרתקים במשפטים שהתקיימו במדינת ישראל. הפושע הנאצי אדולף אייכמן היה אחראי מטעם הנאצים על כל משלוחי הרכבות והאקציות מאירופה למחנות הריכוז וההשמדה. המודיעין בישראל הצעירה הצליח למצוא אותו בארגנטינה ולחטוף אותו. במשפט נשמעו בפומבי לראשונה בהיסטוריה הקצרה של ישראל עדויות הניצולים שעמדו בפני מי ששלח אותם למוות וסיפרו את סיפורם. כזכור, אייכמן הורשע ונידון למוות. נאום האוזנר נמשך יומיים. אנחנו מביאים בפניכם את תחילתו. הנה כך זה היה. זהו מה שאירע. נחרץ דין מוות על מיליונים, לא על חטא שחטאו, לא על מעשה שעשו, אלא רק בגלל השתייכותם לעם היהודי. וההתפתחות הטכנולוגית נתנה בידי המשמידים כלים יעילים לביצוע מעשי האימים. פשע חסר תקדים זה, שבוצע בידי איש אירופה בין המאה ה-20, הביא להגדרת מושג פלילי שכמוהו לא ידעה האנושות אף בתקופות החשוכות ביותר שלה. פשע השמדת עם. ג'נוסייד. שברו של עם ישראל בדור הזה עמד לדיון באחדים מאותם משפטים שהתקיימו בעקבות מפלת גרמניה הנאצית במלחמת העולם השנייה, כאשר האנושות החליטה להפעיל אמצעי מגן גם על ידי עשיית דין והפעלת בתי משפט כדי לנסות להבטיח כי לא יחזרו עוד המלחמות ומוראותיהן שנתרחשו בימינו. אך שואת היהדות כולה לא עמדה באף אחד מאותם משפטים במרכז העניינים. היה זה אחד הנושאים שהועלו, לעתים נושא נכבד, תמיד מחריד, אך מעולם לא מרכזי. כי הפושעים שם הואשמו בחטאים נגד בני עמים רבים ושונים. ורק איש אחד היה, שידו הייתה כמעט רק ביהודים, עיסוקו בהם ובכליונם, חלקו במערכת משטר הרשע מוגבל אליהם. איש זה הוא אדולף אייכמן. ואם אנו פוקדים עליו היום גם פשעים שעשה כלפי לא יהודים, שביצעם כמעט כבדרך אגב וכלאחר יד, הרי זה מפני שאין אנו מבדילים בין דם לדם. אך נזכור כי התפקיד שמילא הנאשם, שהוא ראה בו במשך שנים ייעוד ושליחות, אשר למענו פעל בדבקות ובמסירות אין קץ, היה השמדתם של היהודים. עד היום, ובוודאי גם בימים יבואו, ישאלו עצמם אנשים, אבל איך זה יכול היה לקרות? איך זה היה אפשרי בצהרי המאה ה-20? גם במשפטי נירנברג הציגו השופטים לעצמם אותה שאלה, וחנו המצדדים שונים,
ניסחו ניסוחים מעניינים, אך קשה לומר שניתנה תשובה מלאה ומניחה את הדת. חוששני כי אף אנו במשפט זה לא נצליח לחשוף את כל שורשי הרשת. מלאכה זו תישאר בוודאי נחלתם של היסטוריונים, סוציולוגים, סופרים ופסיכולוגים שינסו להסביר לעולם את אשר אירא לו. אולם נשתדל נא לעמוד ולו במקצת על רקע הדברים, בכדי לנסות להסביר את מה שאולי אינו ניתן כלל להסברה במבחני ההיגיון הרגיל. היטלר, משטרו ופשעיו לא היו תופעה מקרית. לא הייתה זו תאונה שהראה עקב צירוף חד פעמי של נסיבות. ספק אם יש בכלל מקריות בהיסטוריה האנושית. הליכים היסטוריים הרי הם כרגיל פרי התפתחות מאורעות רבים. דוגמת הנחלים הזורמים כל אחד באפיקו עד התאחדם יחדיו לנהר גדול. הם יכולים להצטרף זה לזה רק אם שוטפים הם כולם לקראת ההתמזגות הכללית. בוודאי תרמו לעלייתו של הנאציזם מאורעות שונים. תבוסת גרמניה במפלת העולם הראשונה, הקשיים הכלכליים שבאו בעקבותיה, היעדר מנהיגות, התפצלות מפלגתית אומללה, ריב אחים וקרע לאומי, כל אלה היה להם חלק בכך כי בשעה של אובדן אוריינטציה וכישושי דרך תלה העם הגרמני מבטו בנביא שקר. אולם היטלר לא יכול היה להחזיק מעמד ולגבש מאחריו את העם הגרמני על רוב שכבותיו, כולל רוב האינטליגנציה, לקבל תמיכת פרופסורים כל רבים באוניברסיטאות, רוב בעלי המקצועות החופשיים, הפקידות וכל הצבא, אלמלא הייתה סלולה הדרך למנהיגותו. אך משטר הדיכוי של מחנות הריכוז ואמצעי הטרור שהופעלו עד מהירה על ידי בריוני האס-אס והאס-אה נגד כל מתנגדיהם, אין בהם בלבד כדי להסביר את התייצבות רוב רובו של העם בהתלהבות ובדבקות מאחורי אותו מנהיג, אלא אם כן קדמה לכך הכנה נפשית רחבה. כשאנו קוראים היום את הצהרות אנשי המדע, הסופרים, העיתונאים ומעצבי דעת הקהל, כיצד הריעו לכבודו? כיצד נתנו לו מרצון תמיכה וגיבוי? כיצד קיבלו עליהם בדבקות ובססון עול מלכותו? ובתוך זה רבים רבים שלא נמנו לפני כן על מחנה חסידיו, ועל כורחנו נגיע למסקנה כי רוב העם היה מוכן ומזומן להכתירו כמנהיג. ביטוי לכך נתן אחרי מלחמת העולם השנייה הוגה הדעות הנודע וילהלם רפקה. אני מצטט: היו היטלרים בכל מקום ובכל עת. החרפת גרמניה היא כי דמות עלובה זו יכלה לעלות להיות מנהיגת המדינה. למען יוכל לנבוט צריך היה זרע הנאציזם
למצוא קרקע פורט. קרקע כזה נמצא ברייש הגרמני ובעמו, כפי שהיו אז בהתפתחותם הפוליטית, הרוחנית, הכלכלית והחברתית. עד כאן, פרופסור. ביצירתו של גתה, דישטון קונדברה, הבדיה והאמת, אנו קוראים נבואתו על אישיות דמונית מסוג זה של היטלר. אני מצטט: כל איחוד של כוחות מוסר לא יצלח נגדו. לשווא ינסו אנשים נאורים לבזותו או לחשוף פרצופו כרמאי וגונב דם. ההמונים נמשכים אליך. עד כאן. אולם ספק אם במקרה זה רוב הנאורים אפילו ניסו לעשות כן. פרופסור יוליוס אבינגהאוס כתב אחרי המלחמה, אני מצטט: האוניברסיטאות של גרמניה לא יצאו כשעוד אפשר היה לעשות כן, להתנגד בגלוי ובכל כוחם להריסת המדע והמדינה הדמוקרטית. עד כאן. והרי דוגמה. סופר ומבקר אומנותי שכינויו הספרותי וולפגנג בריגה כתב רשימה: כשאני שומע את הקול הזה. הדברים נכתבו בשנת 1937 לגבי נאומיו של היטלר, אותם גילויים צרכניים היסטריים של התנשאות, שנאה ונקם. ואלה דבריו של הסופר: שנים האחרונות הייתה לי אותה חוויה כששמעתי את הקול הזה. תמיד הרגשתי שהקול פונה אליי במישרין. אליי האלמוני מבין מיליונים דיבר הקול הזה. בכדי להחזירני למוטב, בכדי להאיר דרכי, בכדי שאהיה גרמני. והקול הזה מצא דרכו המסתורית לתוך תוכי. הוא עקר בריחים מאחריהם כלואה אמונתי האחרונה. הוא פרץ את דלתות הפנים. הוא הטיח באש לבבו את כל הספקות. הוא דיכא בי את הכלב מוג הלב ועורר את הגיבור לפעולו. מה אמר אותו קול למאזיניו הנלהבים והמתמוגגים? הוא דיבר על פולחן של שנאה וכוח, על שליחותה של גרמניה הנאצית לשלוט בעמים ובארצות. הוא דיבר על מלחמה ברוח מחשבתו של טרייצ'קה, שהטיף למלחמה ככוח קיום של המדינה. הוא דיבר על עליונות הגזע הארי, זה גזע האדונים העליון שיהודו ישלוט בכל מלכותי הדרגה, שישליט את הסדר החדש בעולם. וכך כתב בספרו הפרוגרמטי מיין קאמפף. אני מצטט: כל תרבות האדם, כל הישגי האמנות, המדע והטכנולוגיה שאנו רואים לפנינו, הם יצירתו הבלעדית כמעט של איש הגזע הער. עובדה זו מוליכה למסקנה הסבירה כי איש זה בלבד מייצג את הקרוי אדם. הוא הפרומטאוס של המין האנושי, אשר ממצחו נוצץ ברק הגאוניות, שהאיר מדי פעם באור הידע את ליל המסתורין הרוגע, והצעיד את האדם לקראת השתלטות
על שאר יצורי תבל. אין זה מקרה שהאדם הארי הוליד את התרבויות הראשונות, כי בכל מפגשיו עם נחותי דרגה הוא הכניעם וכפפם לרצונו. כל עוד קיים ללא רחם את יחס אדנותו, הוא נשאר אדון ושומר התרבות. מי שהתיר הארי לעמים שהכניע לגדול ולהגיע לדרגתו, הרס את המחיצה בין האדון לבין המשרת. ומעל לכל, אסור היה לו לאבד טוהרת דמו. כשוויתר על טוהרת הדם, גורש מגן העדן שכבש לעצמו, שקע בתערובת גזעית ואיבד את כושר יצירתו התרבותי. עד כאן. היטלר שלל קיומו של בסיס משותף לכל יצורי אנוש. לפי תורתו אין עוד התחייבות הדדית בין אדם לחברו. במקום הציווי ואהבת לרעך כמוך, בא הציווי תדביר מי שאינו כמוך. במקום עקרון אחוות האדם, בא עקרון התנשאות הגזע. ניתנו סימנים לבני גזע האדונים. גולגולת מוערכת, קלסתר פנים בהיר ונהדר, שחיי רוח נעלים מתבטאים בו. ארי פירושו בלשון סנסקריט נעלה. הארים הם ממוצא אינדו-גרמני. המשובחים בהם הטאוטונים, והעידית הנבחרת הגרמנית. הם ורק הם צריכים לשלוט בעולם ביד ברזל, אך אסור להם להתאמה במגע עם בני גזעים אחרים. תהורת הגזע והשמירה מפני זיהומו הייתה יסוד מוסד במדיניותם. זהו הסדר החדש שהבטיח היטלר לעמו, עליו יושתת הרייש השלישי שיתקיים 1,000 שנים. רק מי שדמו ארי ראוי להיות אזרח המדינה, כך נקבע בחוקי נירנברג. אותו חוק להגנת הדם הגרמני והכבוד הגרמני פתח במבוא בלשון זו: יודענו חדורי הכרה שטהרת הדם הגרמני חשובה באופן מהותי להמשך קיומו של העם הגרמני, ושיקורי החלטה איתנה לבצר ביטחונו של הלאום הגרמני לנצח, קיבל הרייסטאג את החוק דלהלן. עד כאן. ומפה ואילך החל מסע הסילוקי. הוכח שישו הנוצרי היה ארי, ושלא הייתה באורכיו טיפת דם יהודי. המדענים קיבלו על עצמם לבסס מדע ארי. הפיזיקאי פרופסור פיליפ לנה, בעל טרס נובל, קיבל על עצמו לקיים פיזיקה גרמנית, כפי שאמר, בניגוד למדע היהודי המיוצג על ידי איינשטיין. לדברי התיאורטיקנים של תורת הגזע, כהרמן גאוך ואחרים, האדם הלא צפוני קרוב יותר לחיה מאשר ליצור אנוש. בעלי תורת הגזע יצרו את המושג תת אדם, אונטרמנש, לגבי מי שאינו אר. לעמים הנורדים בלבד כושר המנהיגות, כך קורא הפרופסור ולנטין מילן. בגרמניה הנאצית קמו מכונים לחקר הגזע ולסימון הפירמידה של עליונות הגזעים.
היהודים מצאו עצמם בתחתית הלוח, נחותים מהם רק הצוענים והכושים. שנאת ישראל, הידועה בכינוי אנטישמיות, על גילוייה המרושעים, הייתה קיימת גם לפני. מקורה ושורשיה באסון הפזורה היהודית, בגורות, בדעות קדומות, באמונות תפלות ובקנאה. במקום זה, בו אני עומד לפניכם, שופטי ישראל, ללמד קטגוריה על אדולף איישמן, אין אני עומד יחידי. עמדי ניצבים כאן בשעה זו 6 מיליון קטגורים. אך הם לא יוכלו לקום על רגליהם, לשלוח אצבע מרשיעה כלפי תא הזכוכית ולזעוק כלפי היושב שם, אני מאשים. מפני שאפרם נערם בין גבעות אושוויץ בשדות טרבלינקה, נשטף בנהרות פולין וקבריהם פזורים על פני אירופה לאורכה ולרוחבה. דמם זועק, אך קולם לא יישמע. יהיה על כן אני להם לפה ואגיד בשמם את כתב האישום הנורא. ספר דברי הימים של עם ישראל רווי סבל ודמעות. הציווי בדמייך חיי מלווה ומזור מאז הופעתה על במת ההיסטוריה. כבר פרעה במצרים החליט לענותם בסבלותם להשליך בניהם ליאור. המן ציווה לאוגדם, לאורגם, להשמידם. חמילניצקי טבח המוניהם, פטלורה עשה בהם פוגרומים. אך בכל הנתיב העקוב מדם של עם זה מאז היותו לגוי ועד היום לא קם אדם אשר עלה בידו לעולל את אשר עולל משטר הרשע של היטלר ואת אשר ביצע אדולף איישמן, הזרוע השלוחה של משטר זה להשמדת העם היהודי. ואין עוד דוגמה בדברי ימי הימים כשאפשר היה להתיר בפני אדם אחד כתב אישום כגון זה שנשמע כאן. אף המעללים האיומים ביותר, מקפיאי הדם ומסמרי השיער של נרו קיסר, של אטילה, של ג'ינגיס חאן, אלה דמויות האימים של ברבריזם ותאוות דם שהיו למשל ולשנינה ולגרעון עולם. הרי הם מחבירים לעומת זוועות ומראות האשמת שיוצגו לכם במשפט זה. שחר דברי הימים היו דוגמאות למלחמות כליה כאשר הסתער שבט על שבט להשמידו
כאשר בסערות מלחמה או בלהט קרבות נשחטו, נטבחו או הוגלו לאומים. אך בדור הזה אירה כי קם מנגנון מדינה על אוכלוסייה שליבה, חסרת מגן ושוחרת שלום, על גברים, נשים, ישישים, ילדים, עולמים וטח, כלה אותם במחנות, הקיף אותם חומות, גדר אותם בגדרי תיל מחושמלים, והחליט להשמידם עד תום. הרצח אינו תופעה חדשה עלי אדמות, והרי הוא ידוע למין האנושי מימי בראשית של קין והבל. אבל צריך היה להגיע למאה ה-20 הזאת כדי לחזות במו עינינו ברצח מסוג חדש. משפט אייכמן התנהל בישראל בת ה-13 שנים, 20 שנה אחרי השואה, כשבישראל היו לא מעט ניצולים שלא הצליחו לדבר את הזוועות שעברו באירופה. הנאום הזה של גדעון האוזנר הועבר בשידור ישיר ברדיו ועורר זיכרונות קשים בקרב אלה שהכירו מקרוב את המציאות שצייר. אבל למחרת חגגה ישראל את יום העצמאות ה-13 שלה, ואולי זו העצמאות האמיתית של ישראל, להיות מסוגלת להעמיד לדין פושעים נאצים. עד כאן רגעי ההכרעה שלנו להיום, להתראות.